אני מאחלת לכולם להגיע לערב מהמם כמו שעשו לי. נעמת בשיריך מאוד מאוד יפה, שמתי לב שאנשים מאוד שמחים, מאוד מרוצים, משתפים פעולה. אתה יודע שאנחנו כבר פעם שנייה יחד, משום שפעם האחרונה שהתראינו, התראינו במסיבה אצל החברה שלי, ובאתי הביתה וסיפרתי כמה שהיה יפה, אז גם הילדים שלי למסיבה שלי הזמינו אותך. ואני חושבת שזו המלצה החמה ביותר שיכולה להיות מהתנור, ישר מהתנור. שמע, היה ערב מהמם, והמון המון המון תודה על הכל. זה היה ערב בלתי נשכח, בלתי נשכח. ואתה רק בהתחלה אצלנו, כי אנחנו פעמיים בחודש יש לנו אירועים עכשיו.